שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד אונליין אחד על אחד ביחס אישי לתלמידים במקצועות של העיצוב גרפי, גרפיקה מוחשבת, קורסי פוטושופ, בניית אתרים ועוד המון המון קורסים של ציור ואיור דיגיטלי. אז מה שאני בעצם רוצה להראות לכם עכשיו זה איך לקחת את התמונה הזאת ולעשות את אפקט המראה. תרגיל מאוד מאוד פשוט, מה שאתם צריכים זה לפתוח קובץ בפוטושופ ולהכניס תמונה, להיות על כלי המוב ולדאוג שאתם על כלי, מסמנים פה V באוטו סלקט. אלה דברים טכניים, אז בואו נתחיל. אני אקטין את התמונה, אני לוחץ על קוטרול ו-T ומקטין את התמונה קצת עם שיפט לחוץ כדי לשמור על פרופורציות. לאחר מכן אני אלחץ על Alt במקלדת שלי ואני אשכפל את התמונה בדיוק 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 מתחת. לאחר מכן התמונה הזאת אני אקליק עליה שוב כדי להיות בטוח שאני לחוץ על השכבה הזאת, ואני אלך לפקודת Edit, Transform, וכאן אני אבקש את Flip Vertical. כבר קיבלתם את זה. אבל האם זה מספיק? ממש לא. אם אתם כבר בסרטון שלי, אז בואו ניתן לכם עוד 2-3 טיפים וטריקים יפים שיגרמו לכם ליהנות מהתוכנה. לאחר שאני לחוץ לתמונה הזאת, יש לכם כאן את חלון ה-Layers, אני אמשוך אותו כאן, שתוכלו לראות את זה בצורה יותר טובה. כמובן שתוכלו לצפות בסרטון הזה מספר פעמים. לאחר מכן, כשאני עומד על השכבה הזאת, מקליק עליה או לוחץ עליה פה, יש לכם כאן את האופציה של Opacity. פה בעצם אני מוריד את האטימות של השכבה, ואז אני בא וקצת מוריד לכם את זה. אבל אם אנחנו כבר פה, בואו נעשה עוד אפקט קטן. אני יכול ללכת לכלי השלישי, יש לכם פה את הלסטול הרגיל, ולסמן חלק מהתמונה בצורה אישית, ולעשות מכה שימני בעכבר, ולבקש את הפדר. לא נגזים בפדר גדול, ניתן לו איזה פדר של 60, ולאחר מכן פשוט תלחצו דלית. וזה בעצם מה שקיבלתי. כדי לצאת מכל הדבר הזה, פשוט תעשו לו סלקט ודיסלקט, וזהו. מתחת לסרטון שלי יש לכם קישור לאתר הבית שלנו. תצפו איך אתם יכולים לראות, ללמוד מהבית אחד על אחד. לקבל המון טיפים, טריקים, והכי חשוב ליהנות מהעולם הזה של העיצוב גרפי. שלכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, סולו עיצוב גרפי. שלום, כאן חנוך מסולו לימודי עיצוב גרפי לימודים אונליין. אנחנו בעצם בית ספר שמלמד אונליין סטודנטים אחד על אחד עם מורה פרטי שמחובר אליכם למחשב. לימודי עיצוב גרפי, פוטושופ, אילוסטרטור, דיזיין, בניית אתרים ומסלולי תקשורת חזותית מורחבים. מה שבעצם אני רוצה להראות לכם זה חלק מתרגיל של עיצוב גרפי, איך לעשות בעצם תמונה קרועה בצדדים ועוד מיליון אפקטים חמודים, אז אתם מוזמנים לצפות. הסרטון לא אמור לקחת הרבה זמן, אבל הוא מתאים למישהו שקצת יודע פוטושופ, ולמי שאין אז הוא מוזמן לעקוב אחריי ולעשות את אותו הדבר. אז בעצם בואו נתחיל. יש לי פה תמונה, אני צריך להגיע אליה, יש לי אותה גם כאן, נגרור אותה לתוך הקובץ שלי. ואני אזרוק פה את התמונה שאני עשיתי קודם ואני אגדיל אותה קצת. קובע לי, הגדלתי אותה עם Ctrl T או על ידי Edit ו-Free Transform. ואם אני לוחץ Shift אני בעצם יכול להגדיל אותה בצורה פרופורציונלית מהקצוות. אז זה פחות או יותר המקום שאני בעצם רוצה להגיע אליו. ואני בעצם עובד על הקצוות. עכשיו יש לנו פה בעצם כמה נקודות. יש לנו את החלק השמאלי, את החלק העליון, הימני והתחתון. אז בואו נתחיל ליצור בעצם את המברשת, שאיתה בעצם אני אמחק בעתיד. משהו מאוד מאוד פשוט, יש לכם פה בכלי השלישי, כלי שנקרא פוליגן לסטול. מה שאני אעשה, אני אצור לי פה איזשהו כמו קוצים כאלה בקטנים, כמו קטר או כמו איזשהו קרבולת קטנה, ואני פשוט אעבוד עליה ככה בצורה הזאת. הקלקה, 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 ירד למטה שוב פעם הקליק בין כל הקלקה, בעצם אני יוצר לי את הזווית שאני רוצה. מקליק פה, מקליק פה, פה אני מחכה לאישור של עיגול, או שאתם יכולים לעמוד אפילו פה איפה שאתם רוצים, פשוט רק תעשו Enter. אז כבר התקדמנו ויצרנו כאן את הצורה שלי. לאחר מכן נפתח שכבה, ואני אלך כאן לסלקט, Transform Selection, ויקטין לי את כל האזור הזה, אפילו יקטין אותו קצת ויגדיל אותו במרחב שלי, זה בעצם מה שאני רוצה. ופה אני אומר לו כאן Enter, פתחתי שכבה על ידי לחיצה כאן בחלון השכבות, מי שאין לו את זה יכול ללכת ל-Windows, יכול ללכת ל-Layers, ופתחתי פה באייקון השני מצד ימין,
שכבה כדי למלא כאן איזשהו צבע, זה ממש לא משנה. תלכו לאדיט, תלכו לפיל, אני בוחר פה שחור כי אין שום מטרה לשכבה שלי, לצבע שלי, סליחה. צבעתי אותו. לאחר מכן אני אלך לשכבת הבקראונד, יש לכם פה עין בצד שמאל, פשוט תסתירו את זה, שלא ידגום לכם גם את החלק הלבן. אז כשזה בחור וכשזה צבוע, אני אלך כאן לאדיט, ואני אלך כאן לדיפיין ברש פריזט. הוא יתאים לכם את השכבה, את המברשת, שהתוכן שלה בעצם נמצא בשכבה שנקרא לר 8. ואני אגיד לו כאן אוקיי. אז זה בעצם מה שיצרתי. לאחר כל הסיפור הזה, לכו לסלקט ולדיסלקט. עכשיו אני חוזר לתמונה שהסתרתי קודם, לחצתי על העין, את השכבה הזאת אני כבר לא צריך, וגם את השכבה הזאת, נעשה קצת סדר ובלגן. ולכו לכלי שנקרא מחק, הוא נמצא לכם פה מעל כלי הגרדיאנט, יש לכם כאן את ה-Eraser Tool. כשאני לוחץ על Eraser Tool, יש לכם פה כל מיני כלים, כל מיני מברשות, המברשת שהטענתם אמורה להיות הכי בסוף למטה. יש לכם פה מין גלילה כזאת קטנה, נכנסים לבפנים ובוחרים בה. אני חוזר, אמרתי לו Eraser Tool, ואמרתי Select ו-Deselect לצאת מהבחירה מקודם. אז בואו נתחיל בחיתוך, אני פשוט אבוא, לא תהיה המברשת הכי תחתונה שלי, ואני פשוט יחתוך. נתחיל לבצע פה את כל החיתוכים, ממש בקטנה. עכשיו אני רוצה בעצם לשנות זווית, כי המברשת שלי פה אני לא רוצה שהיא תחתוכי, למרות שזה גם נחמד לבוא לעשות ככה לאזור הזה, אבל אם אתם רוצים לסובב את המברשת, כנסו לפה למעלה בתפריט העליון ופשוט תסובבו אותה, אתם יכולים לסובב אותה איך שאתם רוצים, ואני אבוא לכאן, אתם יכולים לסובב אותה אפילו עוד קצת, לזווית הזאת, ופשוט תקליקו, אני אקליק אותו כאן וקליק עוד קצת ועוד קצת, אעשה את זה הכי מהר שלא תירדמו לי בסרטון, גם פה הקלקתי לו, ואני יכול לבוא גם לאזור הזה להקליק, פעם אני מקליק פה קצת ככה ליצור איזשהו משהו, נקליק לו, ועוד בהקלקה ועוד הקלקה ועוד הקלקה, האזור הזה הוא קצת לבן אז קשה לראות מה אנחנו מקבלים. עכשיו אני צריך לסובב אותו שוב פעם מעלה לתפריט העליון, נלך לכאן ונסובב אותו, נקווה שאני קלעתי פה נכון, כן, ואני אקליק פה ואקליק פה ואקליק פה ואקליק פה ואקליק פה, ובעצם יצרתי לי איזשהו חיתוך פלוס מינוס בקו ישר, המטרה באמת ליצור פה איזשהו משהו קרוע. אז יש לנו את זה, אז בואו נראה מה אפשר לעשות עם זה. קודם כל אפשר ללכת לאזור הזה, לתת לשכבת background איזשהו צבע שחור שתוכלו לראות בכלל מה עשיתי. זה בעצם מה שקיבלנו. אני אעשה Ctrl Z לחזור אחורה, ואני יכול לבצע לי פה איזושהי הצללה או אפקט. אני יכול לבוא לכאן, ללכת ל-FX שלכם בחלון השכבות, ואני אבוא לכאן, ללך כאן הקטע של הדרופ שדו, אפקט מאוד נחמד שאני מאוד אוהב, ואתם פשוט קצת דיסטנס, קצת ספרד, לא יותר מדי לא להגזים, וקצת סייז, יכולים לתת לו ממש את הדבר הזה, ויש לכם גם אופציה כאן של סטרוק, אני אקליק פה דאבל קליק, אתם יכולים לבוא ולהגדיל את הסטרוק שלו, המטרה שאני לא רוצה בעצם ליצור לו סטרוק שחור, אני רוצה ליצור לו סטרוק לבן, אז אני אבוא לקולור, יקליק פה וייתן לו כאן איזשהו צבע כאן, אני יכול בעצם ממש לחדד פה את כל הקרע, ואתם יכולים אפילו להגזים בסייז שלכם, אם אתם רוצים ממש לתת לו, אתם יכולים לתת לו ממש סייז כזה, אתם יכולים להשאיר את זה ככה, איך שאתם רוצים, אפשר להשאיר אותו גם ככה במצב הזה, ואנחנו כבר קיבלנו את הנושא הזה. אז זה בעצם סגנון של גזירה מתוך תמונה יצירת רקע, אפשר לעשות גם הצלה בסוג אחר, אם אתם לא רוצים את ה-FX הזה, אני יכול לבוא ל-FX שלי, ופשוט לגרור אותו ולשים אותו בפח. אני יכול לבוא לאזור הזה כאן, ללחץ קוטרול במקלדת שלי, וקליק פעם אחת. אני יכול לבוא לכאן, ולעשות לו Select, Modify, Feather. ניתן לו איזשהו Feather קל, לא רציני, 10 גם יספיק, 15 גם יהיה נחמד. ואני אפתח לי שכבה חדשה. יבוא לכאן, אני אגיד לו כאן Edit. ופיל, ואני אתן לו כאן איזשהו צבע נגיד שחור, פה אני אבטל את הבחירה על ידי Select ו-Deselect, ומה שנשאר לנו זה פשוט לבוא ל-R7 ולהרים אותו מעל ל-R8, אפשר אפילו לבוא לכלי המוב, להקליק באמצע, ובמקשים במקלדת שלכם טיפה אתם יכולים להקליק בחצים במקלדת
ולשחק עם ההצללה שלכם. כמובן שאפשר לעשות עם זה מיליון דוגמאות ומיליון אפקטים. אתם מוזמנים להיכנס לאתר שלנו סול לימודי עיצוב גרפי, לראות המון טיפים, טריקים או ליצור איתנו קשר וניתן לכם הצעת מחיר איך ללמוד עיצוב גרפי או תוכנות לתיק עבודות. והכי חשוב ליהנות ממה שעושים, שיהיה לכם שבוע טוב. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלנו סולו לימודי עיצוב גרפי אונליין. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין עם מורים פרטיים אונליין שלנו. אנחנו בעצם בית ספר שמכשיר סטודנטים להיות מעצבים גרפיים, בונים איתם תיק עבודות מקצועי ומכנים אותם לשוק להיות מעצבים וגרפיקאים או פרילנסרים מהבית. אז מה שבעצם אני רוצה לעשות כאן, איזשהו טיפ בפוטושופ שאני אדריך אתכם, דוגמה אחת של שיעור שאנחנו מעבירים, יש כאלה שיכולים ללמוד את זה גם מהטיפ הזה, לעשות את זה חינם, יש להם רקע בפוטושופ. אז קודם כל אני יכול את התמונה הזאת, הכנסתי אותה דרך פייל ואופן לקובץ שפתחתי קודם, או מהסרטון הזה מתאים למתחילים, מתקדמים, מי שיכול לעקוב אחרי זה יהיה בסדר. אז אני לוקח את השכבה הזאת ומשכפל אותה פה על עצמה. זאת בעצם השכבה שהשתכפלה לי, יש לי פה שתי שכבות אחת על השנייה. אני אבוא לפה, אני אסתיר אותה כרגע ויעבוד על העליונה, לזאת אני קורא לה המשוכפלת. כך יהיה לי יותר קל להבין על מי אני נמצא בזמן ובתהליך העבודה. סדר זה מאוד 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 חשוב בלימודים. אז אני רוצה עכשיו לבוא ולחתוך חלקים ממנה. אני יכול לבוא לפה לעשות ריבוע, אפשר גם לעשות עיגול, ואני פשוט אגיד לו רק דליט, עוד פעם דליט, עוד פעם דליט. דליט במקלדת אני עושה כרגע, עושה ריבוע סלקשן פה, ודליט במקלדת שלי. לאחר מכן אני מחזיר את כל הבחירה שלי, ואני פותח לי שכבה חדשה. לשכבה החדשה אני קורא לה בשם הצללה. כמובן אנחנו אמרנו סדר, זה מאוד חשוב. להצללה הזאת אני אלך ואתן לה פקודת פדר. היא בעצם עושה לי ריכוך לגבולות של הבחירה. אני לא יודע אם אני אהיה סגור על 30, בוא ננסה 45. תמיד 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 אפשר לחזור אחורה בהיסטוריה. יש לכם חלון היסטוריה, זה החבר הכי הכי טוב של המעצב גרפי בפוטושופ, היסטוריה וחלון השכבות. אז קראתי הצללה, ופה אני מלא לו כאן בצבע שחור, edit ופיל או shift ו-F5, יש מילון דרכים מצבו, אני הולך איתכם בשיטה הכי פשוטה, יש כאלה שגידו מה זה ממש למתקדמים או למתחילים, אז אני מנסה לתפוס פה את האמצע. יש אלף שיטות בפוטושופ לעשות את אותו הדבר, למלא צבע, אפשר עם הדלי, אפשר עם האדיט פיל, אפשר מיליון שיטות. אני הולך לאדיט ופיל כדי שתבינו מה איפה הפקודה הזאת באה, והוא צבע לי את זה. לאחר מכן אני אעשה לו כאן סלקט ודיסלקט. בעצם עד עכשיו עדיין לא רואים כלום. את לר 1 אני אעלה מעל ההצללה, זה בעצם מה שקיבלנו. אפשר להישאר עם הסטטוס הזה ככה וזה ממש יפה. או שאני פשוט יכול להעלות את התמונה מתחת המשוכפלת כדי להביא לה בעצם את הנפח הזה. ובעצם מה שאנחנו רואים כאן שכאילו התמונה היא ממש עם חיתוכים, ויצרנו כמו איזשהו אפקט של תלת מימד. אם אני רוצה להעצים את הצללה שלי, אני אקח את הצללה, את שכבת הצללה, ויזרוק אותה ליצירת שכבה חדשה. וזה בעצם הגדולה של מעצב גרפי. זה לא רק לדעת את התוכנה ולהגיד אוקיי, אני יודע, אלא איך אנחנו לוקחים את כל הידע שלנו והופכים אותו בעצם לעיצוב כדי לבנות קונספט או כדי לבנות עיצוב מרשים. המטרה בכלל בלימודים של מעצבים גרפיים זה לא רק לדעת תוכנות, אלא לקחת את כל הפקודות שאתם יודעים שלמדתם ולהפוך את זה לעיצוב, זה רק מעצבים מקצועיים ומורים ומרצים יכולים להביא לכם כדי שיהיה לכם תיק עבודות עשיר. אז בואו ננסה עוד קצת לשדרג את זה. אני יכול לבוא, לעשות לי כאן איזשהו קרופ על כל העבודה, יבוא ויצייר לי כאן איזושהי בחירה, ואני אגיד לה כאן Enter, הלך לי הפרסום של סולו עיצוב גרפי, אבל זה גם בסדר, ואני פותח שכבה מעל הכל, על הכל שלי מעל הכל, ועושה לי איזושהי בחירה לכל הגרפיקה, ואני אתן לה סטרוק בומבסטי, אבל בצבע לבן, אפשר גם שחור, ובואו נעשה שחור קודם, אני אתן לו פה איזה 100, וזה בעצם מה שקיבלתי, שנייה הוא חושב, קיבל את המסגרת הזאת, כמובן שאני צריך לסדר את זה שיותר יפה, או שאני פשוט בא ועושה לו סטרוק לבן, שזה גם יפה, edit וסטרוק, אני אומר לו כאן white, למעלה בצבע,
ואני נותן לו כאן את הצביעה שלו, מחשב חושב, נותן לו את הזמן שלו, או שלגמרי ממש מה שאני רוצה להיות טיפה יותר יצירתי, אני אבוא וייתן לי כאן איזשהו פדר מאוד, איזשהו צבע מאוד גדול, בוא נבחר פה את הכל, אני אעשה לו כאן קוטרול A שזה select all, אני אתן לו כאן צבע לבן, white, נגיד לו אוקיי, יגיד לו כאן select ו-deselect, יבוא לכאן, לריבוע, אולי עיגול שלי, אנחנו נעשה ריבוע, נעשה משהו כזה יותר קטן, ניתן לו גם במכה שאם אני אפשר להגיע לפדר, ניתן לו פה פדר בומבסטי של 185 אולי, ופשוט תחתכו עם delete, אפשר אפילו עוד delete קטן, וזה בעצם מה שקיבלנו. אפשר להוסיף כאן איזשהו איתור למטה, איזשהו טקסט, מברשת ועוד מיליון דוגמאות. אני מקווה שנהנתם בסרטון שלי של סולו לימודי גרפיקה אונליין, אני חוזר בהיסטוריה עכשיו. חפשו אותנו בגוגל, סולו עיצוב גרפי, או אם נתקלתם בסרטון שלנו ביוטיוב ובכל מקום אחר, בדרך כלל יש קישור מתחת לסרטון ישירות לאתר, יש לכם בעמוד פוטושופ המון סרטונים ודוגמאות, עמוד עיצוב גרפי ולימודי גרפיקה. תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי, היה לי כיף, ואם נהנתם, שתפו את זה בפייסבוק או ייצרו קשר עם אחד מיועצי הלימודים שלנו ואחד המורים שלנו ייצור איתכם קשר ויסביר לכם איך אפשר ללמוד מהבית, איך המורים מתחברים אליכם למחשבים, איך אתם בעצם יכולים ליצור לכם קריירה לעבודה מהבית או כל דבר אחר. שיהיה לכם שבוע טוב. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד מהבית. אנחנו בית ספר שמלמד סטודנטים אחד על אחד מהבית למקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים ועוד אין ספור מסלולים כמו עיצוב אלבומים דיגיטליים או קורס ציור. אנחנו בעצם מנסים בסרטון הזה להראות לכם טיפ בעיצוב, איך אנחנו לוקחים כלים מהתוכנה ומשתמשים בהם לעיצוב גרפי, כדי לשדרג רקע אישי שאנחנו נעשה ולא להוריד מהאינטרנט. אז קודם כל אתם מורידים לכם איזה תמונה שאתם רוצים, מכניסים אותה לפוטושופ כמו שאתם יודעים. הסרטון הזה מתאים קצת למתקדמים, אבל גם למתחילים שלא מבינים כלום. אז יש לי פה שתי תמונות, בואו נראה מה אני בעצם יכול לעשות איתם. יש לנו פה כלים כמו הגדלות, הקטנות, אבל יש פה כלי שנקרא סמד, שהוא בעצם מורח לכם אזורים בתמונה. הכלי הזה, כשאני לוחץ עליו, הוא נמצא לכם פה, מתחת לכלי הגרדיאנט. אתם נכנסים, יש לכם פה בלר, שרפן, סמאג'. אני הולך לסמאג' ובוחר כאן איזושהי מברשת שאני רוצה. אני אקח מברשת רכה כי אני רוצה באמת לעשות משהו נחמד, וכמובן אתם יכולים להשתמש באיזה מברשת שאתם רוצים. באתי למברשת, אני אבחר כאן, איזשהו סייז, נגיד 200, שזה גם בסדר, ואז אני אבוא בזהירות לתמונה, כמובן שהיא מסומנת לי בשכבה, וימרח לי את האזור שאני בעצם רוצה לעבוד. לפעמים זה יעבוד לכם קצת איטי, תלוי כמה דברים פתוחים לכם בתוכנה. אני חוזר, לא משנה, עיקר תעשו איזשהו עיוות בתמונה, שיראה עם הרוח. אנחנו ניקח את האזור הזה עוד מעט, ונבצע איתו איזושהי מניפולציה בעיצוב גרפי. תעבירו את זה ממקום למקום, ואז תחכו. לפעמים הוא יחכה לכם מספר דקות, אצלי הוא סיים מהר, בואו אני אעביר לו עוד קצת, ככה שייתן לנו איזשהו אפקט יפה. ואת האזור הזה, מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת ורק אותו להשתמש בתמונה בתור רקע. אז קודם כל אני אסגור כאן את השכבה, אני עומד על Layer 1, שזה בעצם, יש לי פה עין שמראה לי שאני על השכבה הזאת. אני אלך לכלי מספר 2, כלי הבחירה, ואני אבחר אך ורק את האזור שבעצם אני רוצה לבצע איתו את המניפולציה. כשבחר את האזור הזה, אני אלך כאן לפקודת Select, Inverse, ואז אני אלחץ Delete במקלדת. ובסוף אני אעשה לו כאן Select ו-Deselect כדי לבטל את הבחירה. אז כבר יצרנו משהו. המטרה היא שאם אנחנו נגדיל את זה, הגרפיקה שלי כבר תקבל איזשהו סוג של רקע. אני אלך לכלי המוב, אגע בתמונה, ואגיד לו כאן Edit, Free Transform או Control T, אני אמתח את הגרפיקה שלי עד הסוף, שיחסה לי את כל הרקע שלי, ובסוף אני אקיש את מקש ה-Enter במקלדת. אז קיבלנו משהו, זה כבר יכול להיות איזשהו רקע או התחלה לגרפיקה, הזמן על החתונה, עוד מיליון דברים אחרים. כמובן שאני יכול להוריד לו כאן את ה-Opacity, ואז הוא ייתן לי בעצם ממש ממש השתקפות יפה לכל מה שיצרתי, אבל אני רוצה להתחכם ולשדרג את זה.
אני עומד על layer 1, זה ה-layer שבעצם יצרתי, ואני אגרור אותו על יצירת שכבה חדשה. פה אני אחליף לו את המוד שלו ממצב של normal אל ה-layer 1 copy ממצב של normal, אני אעביר אותו כאן ל-overlay, הוא בעצם המשפיע על layer 1 בשקופית. אני אעשה קצת control מינוס כדי להתרחק ויבצע control T על ה-layer הזה, או edit free transform, זה מה שעשיתי, ויסובב את זה קצת, כדי לקבל פה איזשהו גרפיקה יפה, אני אגדיל את זה גם, אני אקח את כל זה, אני יצרתי שקופית, כדי לקבל את כל המעברי צבע היפים, כמובן רק להזכיר לכם שזה חלק מתמונה. אז זה מה שרציתי לקבל, אפשר עוד לשדרג את זה באין ספור דברים יפים, אפשר לפתוח שכבה מעל, לבצע לי כאן איזשהו ריבוע יותר קטן מהקובץ, לתת לו כאן פדר, זה כבר משהו למתקדמים, תן לו פדר 150, אני אתן לו כאן איזשהו אינברס כדי להפוך את הבחירה שלי, וכאן אני אתן לו כאן איזשהו צבע לבן כדי ליצור קצת דרמטיות בתמונה, וזה מה שאני קיבלתי. אז זה איזשהו טיפ קטן שאתם יכולים לקבל מהרקע. בואו ניקח תמונה אחרת שממש לא קשורה, ואנחנו ננסה ממנה לבצע איזשהו רקע. זה ממש לא משנה איזה תמונה אתם מורידים. אני אקח את האזור הזה בתמונה ואותו אני אמרח, בואו נראה מה נקבל. אז שוב פעם אני הולך לקליק כאן הסמאג', בחרתי כבר מברשת קודם, בחרתי כאן גודל, זה מאוד חשוב לבחור כאן גודל, ואני אבוא ויבצע כאן את המריחה. אתם פשוט לא יודעים איזה דברים אתם יכולים לקבל מכלום. מתמונות אפילו שנראות על הפנים ואין לכם מה לעשות איתם. אז אני לוקח את כל האזור הזה ומורח, ממתין בסבלנות שהפוטושופ תסיים לעשות את העיבוד שלה, ונחכה. כמובן שאתם יכולים לקחת אזורים כהים, אפילו את האזורים כאן בתמונה. וגם פה בוחרים את האזור, שוב פעם Select, שוב פעם Inverse, שוב פעם Delete, ואנחנו מגדילים את זה ומקבלים את האזור הזה ברקע. אני אקח עכשיו משהו אחר מהתמונה, ניקח את האזור התחתון, אני אגדיל אותו קצת, האזור הזה, שוב פעם אני אלך לסמאג' ואני אמרח עד שאנחנו נקבל איזשהו משהו שלא הולך להיות ברור, זה מה שאנחנו רוצים, שהדברים לא יהיו ברורים, ומחכה שהסמאג' שלי יפסיק לעבוד, וניקח את האזור הקטנצ'י כזה כמה שאפשר, לפה, שוב פעם Select, שוב פעם Inverse, תוסרת, Delete, Ctrl D, ואני אעשה לו פה Ctrl T או Edit Free Transform, כדי באמת להגדיל את זה כמה שיותר על הגרפיקה שלי, והנה קיבלנו לנו כאן איזשהו רקע בחצי דקה, כמובן שאנחנו יכולים לשדרג אותו ולשכפל אותו, לתת לו כאן overlay או איזה שקופית שאתם רוצים, רק כדי באמת ליצור כאן איזושהי מניפולציה בצבע, אפשר להביא אותו ככה, אפשר לשחק איתו ולשים אותו איפה שאתם רק רוצים, כי זה שקף בעצם, Enter, ואנחנו בעצם קיבלנו את זה. אז אם אתם רוצים לצפות בעוד סרטונים, אתם מוזמינים לבקר באתר שלנו של סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין מהבית, אחד על אחד עם מורים פרטיים, שילמדו אתכם איך לעצב, איך לחשוב כמעצב גרפי, והכי חשוב, ליהנות מהמקצוע של עיצוב גרפי. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. יש לכם קישור מתחת לסרטון, להתראה באתר, ביי. שלום, כאן חנוך מסולו עיצוב גרפי לימודים אונליין, אחד על אחד מהבית. אנחנו בית ספר שמלמד סטודנטים אחד על אחד מהבית למקצועות העיצוב גרפי, תקשורת חזותית, בניית אתרים ועוד אין ספור מסלולים כמו עיצוב אלבומים דיגיטליים או קורס ציור. אנחנו בעצם מנסים בסרטון הזה להראות לכם טיפ בעיצוב, איך אנחנו לוקחים כלים מהתוכנה ומשתמשים בהם לעיצוב גרפי, כדי לשדרג רקע אישי שאנחנו נעשה ולא להוריד מהאינטרנט. אז קודם כל אתם מורידים לכם איזה תמונה שאתם רוצים, מכניסים אותה לפוטושופ כמו שאתם יודעים. הסרטון הזה מתאים קצת למתקדמים, אבל גם למתחילים שלא מבינים כלום. אז יש לי פה שתי תמונות, בואו נראה מה אני בעצם יכול לעשות איתם. יש לנו פה כלים כמו הגדלות, הקטנות, אבל יש פה כלי שנקרא סמאג' שהוא בעצם מורח לכם אזורים בתמונה. הכלי הזה, כשאני לוחץ עליו, הוא נמצא לכם פה,
מתחת לכלי הגרדיאנט. אתם נכנסים, יש לכם פה בלר, שרפן, סמאג'. אני הולך לסמאג' ובוחר כאן איזושהי מברשת שאני רוצה. אני אקח מברשת רכה כי אני רוצה באמת לעשות משהו נחמד, וכמובן אתם יכולים להשתמש באיזה מברשת שאתם רוצים. באתי למברשת, אני אבחר כאן, איזשהו סייז, נגיד 200, שזה גם בסדר, ואז אני אבוא בזהירות לתמונה, כמובן שהיא מסומנת לי בשכבה, וימרח לי את האזור שאני בעצם רוצה לעבוד. לפעמים זה יעבוד לכם קצת איטי, תלוי כמה דברים פתוחים לכם בתוכנה. אני חוזר, לא משנה, עיקר תעשו איזשהו עיוות בתמונה, שיראה עם הרוח. אנחנו ניקח את האזור הזה עוד מעט, ונבצע איתו איזושהי מניפולציה בעיצוב גרפי. תעבירו את זה ממקום למקום, ואז תחכו. לפעמים הוא יחכה לכם מספר דקות, אצלי הוא סיים מהר, בואו אני אעביר לו עוד קצת, ככה שייתן לנו איזשהו אפקט יפה. ואת האזור הזה, מה שאני בעצם רוצה לעשות, אני רוצה לקחת ורק אותו להשתמש בתמונה בתור רקע. אז קודם כל אני אסגור כאן את השכבה, אני עומד על Layer 1, שזה בעצם, יש לי פה עין שמראה לי שאני על השכבה הזאת. אני אלך לכלי מספר 2, כלי הבחירה, ואני אבחר אך ורק את האזור שבעצם אני רוצה לבצע איתו את המניפולציה. כשבחר את האזור הזה, אני אלך כאן לפקודת Select, Inverse, ואז אני אלחץ Delete במקלדת. ובסוף אני אעשה לו כאן Select ו-Deselect כדי לבטל את הבחירה. אז כבר יצרנו משהו. המטרה היא שאם אנחנו נגדיל את זה, הגרפיקה שלי כבר תקבל איזשהו סוג של רקע. אני אלך לכלי המוב, אגע בתמונה, ואגיד לו כאן Edit, Free Transform או Ctrl-T. אני אמתח את הגרפיקה שלי עד הסוף, שיחסה לי את כל הרקע שלי, ובסוף אני אקיש את מקש ה-Enter במקלדת. אז קיבלנו משהו, זה כבר יכול להיות איזשהו רקע או התחלה לגרפיקה, הזמן על החתונה, עוד מיליון דברים אחרים. כמובן שאני יכול להוריד לו כאן את האופסיטי, ואז הוא ייתן לי בעצם ממש ממש השתקפות יפה לכל מה שיצרתי, אבל אני רוצה להתחכם ולשדרג את זה. אני עומד על Layer 1, זה ה-Layer שבעצם יצרתי, ואני אגרור אותו על יצירת שכבה חדשה. פה אני אחליף לו את המוד שלו ממצב של נורמל אל ה-Layer 1 Copy ממצב של נורמל, אני אעביר אותו כאן ל-Overlay, הוא בעצם המשפיע על Layer 1 בשקופית. אני אעשה קצת Ctrl מינוס כדי להתרחק ויבצע Ctrl T על ה-Layer הזה, או Edit Free Transform, זה מה שעשיתי, ויסובב את זה קצת, כדי לקבל פה איזשהו גרפיקה יפה. אני אגדיל את זה גם, ניקח את כל זה, אני יצרתי שקופית כדי לקבל את כל המעברי צבע היפים, כמובן רק להזכיר לכם שזה חלק מתמונה. אז זה מה שרציתי לקבל, אפשר עוד לשדרג את זה באין ספור דברים יפים, אפשר לפתוח שכבה מעל, לבצע לי כאן איזשהו ריבוע יותר קטן מהקובץ, לתת לו כאן פדר, זה כבר משהו למתקדמים, תן לו פדר 150, אני אתן לו כאן איזשהו אינברס, כדי להפוך את הבחירה שלי, וכאן אני אתן לו כאן איזשהו צבע לבן, כדי ליצור קצת דרמטיות בתמונה, וזה מה שאני קיבלתי. אז זה איזשהו טיפ קטן שאתם יכולים לקבל מהרקע. בואו ניקח תמונה אחרת שממש לא קשורה, ואנחנו ננסה ממנה לבצע איזשהו רקע. זה ממש לא משנה איזה תמונה אתם מורידים. אני אקח את האזור הזה בתמונה ואותו אני אמרח, בואו נראה מה נקבל. אז שוב פעם אני הולך לקליק כאן הסמאג', בחרתי כבר מברשת קודם, בחרתי כאן גודל, זה מאוד חשוב לבחור כאן גודל, ואני אבוא ויבצע כאן את המריחה. אתם פשוט לא יודעים איזה דברים אתם יכולים לקבל מכלום. מתמונות אפילו שנראות על הפנים ואין לכם מה לעשות איתם. אז אני לוקח את כל האזור הזה ומורח, ממתין בסבלנות שהפוטושופ תסיים לעשות את העיבוד שלה, ונחכה. כמובן שאתם יכולים לקחת אזורים כהים, אפילו את האזורים כאן בתמונה. וגם פה בוחרים את האזור, שוב פעם Select, שוב פעם Inverse, שוב פעם Delete, ואנחנו מגדילים את זה ומקבלים את האזור הזה ברקע. אני אקח עכשיו משהו אחר מהתמונה, ניקח את האזור התחתון, אני אגדיל אותו קצת, האזור הזה, שוב פעם אני אלך לסמאג',
ואני אמרח עד שאנחנו נקבל איזשהו משהו שלא הולך להיות ברור. זה מה שאנחנו רוצים, שהדברים לא יהיו ברורים, ומחכה שהסמט שלי יפסיק לעבוד, וניקח את האזור הקטנצ'יק הזה כמה שאפשר לפה, שוב פעם select, שוב פעם inverse, אותו סרט, delete, control D, ואני אעשה לו פה control T או edit free transform, כדי באמת להגדיל את זה כמה שיותר על הגרפיקה שלי. והנה קיבלנו לנו כאן איזשהו רקע בחצי דקה. כמובן שאנחנו יכולים לשדרג אותו ולשכפל אותו, לתת לו כאן overlay או איזה שקופית שאתם רוצים, רק כדי באמת ליצור כאן איזושהי מניפולציה בצבע. אפשר להביא אותו ככה, אפשר לשחק איתו ולשים אותו איפה שאתם רק רוצים, כי זה שקף בעצם. Enter, ואנחנו בעצם קיבלנו את זה. אז אם אתם רוצים לצפות בעוד סרטונים, אתם מוזמינים לבקר באתר שלנו של סולו, עיצוב גרפי לימודים אונליין מהבית, אחד על אחד עם מורים פרטיים, שילמדו אתכם איך לעצב, איך לחשוב כמעצב גרפי, והכי חשוב, ליהנות מהמקצוע של עיצוב גרפי. שיהיה לכם שבוע טוב, תודה רבה שצפיתם בסרטון שלי. יש לכם קישור מתחת לסרטון. להתראה באתר, ביי.